אבל חבל ששניים רוצים להיות ולא יכולים. כן. טוב, אז אנחנו מקווים שזה יסתדר במשך השעה וחצי, ואנחנו מתחילים. אני מבין שזה השיעור המספר 20, ובפגישה הקודמת אנחנו דיברנו על תופעה לא כל כך ידועה, אם כי כל אחד מאיתנו שמע משהו על זה, אבל אין התייחסות עד היום לדעתי בציבוריות הישראלית, וודאי לא בבתי הספר התיכון, לתופעה שיהודים כתבו מזקן ועד צעיר בגטאות ובמחנות, הם כתבו ספרות, לא דוקומנטים היסטוריים בלבד, אלא יצירות ספרות. והיצירות האלה הם לא פחות דוקומנט היסטורי מכל דוקומנט אחר שמוגדר כדוקומנט היסטורי. אני לא אחזור על הדברים שאמרנו במשך שעה, שעה וחצי, אבל אני חייב להזכיר דבר שהוא מאוד אקטואלי, מסביב לדרך איך שצריך ללמוד על השואה, התלקח ויכוח אדיר בין פרופסורים, כולם היסטוריונים, בין דוח של האקדמיה הלאומית ישראלית למדעים, ששם 4 או 6 היסטוריונים, הם הוציאו דוח האומר שבאקדמיה הישראלית חקר והוראת השואה ירד בצורה משמעותית בשנים האחרונות, ועוסק כיום בדברים שוליים, ולא בליבה של מה שצריך להיות Holocaust Studies, לימוד השואה. את הדוח לא קראתי, ולכן אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל שמעתי דיווח על הדוח הזה ברדיו. והיום קראתי מאמר בהארץ נגד הדוח הזה של היסטוריון אחר, והתלקח שם ויכוח רציני. אבל עד כמה שאני יודע, לא בדוח של הפרופסורים מהאקדמיה הישראלית למדעים, ולא במאמר שמתווכח איתם של היסטוריון ידוע אצלנו בארץ, לא הוזכר ולו במילה העניין שיהודים כתבו ספרות בגטאות ובמחנות. וזה עוד נקודה שצריך להוסיף לדוח של האקדמיה. הם אומרים, בין היתר, לפי מה ששמעתי ברדיו, שעוסקים בקולנוע על השואה, ועוסקים בעניינים שוליים כמו עיסוקים של דורנו ביחסו אל השואה, אבל לא עוסקים בליבה, זאת אומרת, בחקר השואה כשלעצמו, התקופה ומה שקרה אז. ואני מוסיף, גם לא עוסקים, כמו שאמרנו בפעם שעברה, בשיעור הקודם, לא עוסקים בתגובה היהודית בגטאות ובמחנות, בין היתר דרך הספרות שנכתבה, ושיש לנו מסמכים אותנטיים, כתבי יד אותנטיים אמיתיים של התקופה. ככה שמה שדיברנו הפעם שעברה, אם רצינו או לא רצינו ולא ידענו שמתעורר ויכוח,
יכול להשתתף באותו ויכוח, שאני מקווה שהוא יהיה קונסטרוקטיבי, ויוציאו מסקנות לגבי כיצד להמשיך לארגן תוכניות על הוראת ומחקר השואה באוניברסיטאות בארץ. בקשר לזה, אני, לפני שאנחנו עוברים לעניינים שלנו, אני חייב להזכיר לטובה ובהתפעלות מאמר שהופיע בגיליון קיץ סתיו ב-2018 בביטאון ביידיש שמופיע בניו יורק, ששמו אויפן שוול ביידיש. האם שמעתם פעם על זה? כן. על כתב עת כזה? כן. כמה אתם עכשיו שיכולים לדבר? 2, 3? אנחנו 6. וכולם יכולים לדבר? חדווה התקשרה איתנו כבר? חדווה פה. היי אני חדווה. רואה אותה, אני לא יודע אם היא הפעילה את הקול. את יכולה לעשות לעצמך עדיות, כן. חדווה מדברת? גם אדריאן איתנו, עכשיו בהרכב מלא. אוקיי, אז הז'ורנל אויפן שוול, אני אגיד כמה מילים על זה, כי זה שייך לעניין של הוויכוח ולעניינים הקונסטרוקטיביים בעתיד. הז'ורנל אויפן שוול נוסד בניו יורק ב-1941 על ידי טריטוריאליסטים בונדיסטים, והוא קיים עד היום. העורכת האחרונה שפרשה רק לפני 2-3 היא דוקטור שווה צוקר, שהיא גם מורה וגם חוקרת בספרות יידיש, והיא ערכה את העיתון, אני לא זוכר, נדמה לי עשרות שנים. וזה העיתון הכי יפה, הכי מוקפד והכי רציני שקיים כיום בעולם לחקר ולספרות יידיש. אני לא יודע כמה מכם ראיתם אותו, אבל הוא יוצא בצורה מוקפדת ויפה, ויש בו מאמרים בתחום רחב מאוד של תרבות יידיש, בעבר וגם בהווה. בעיתון הזה פורסם ב-2018, בגיליון השני, זה מופיע בדרך כלל פעמיים בשנה, בקיץ סתיו, מאמר של חוקר מארצות הברית, שיודע יידיש, יידיש יפהפייה, אם זאת אמנם היידיש שלו, אני מניח שכן, ושמו באנגלית, סוון אריק רוז. במאמר באויפן שוול, הוא חותם ברוך רוז. והוא כותב מאמר של כ8 עמודים על הפואטיקה של לא זוכר אם השם זה הפואטיקה של המוות או הפואטיקה של הכיליון אצל יצחק כצנלסון וקירמן. שניהם סופרים בגטו ורשה, שכתבו בגטו ורשה. והמחבר מנתח שיר של יצחק כצנלסון בשם וי דיר. שיר שכצנלסון בעצמו קרא אותו לפני אנשים בגטו, כשבוע לפני יום מילה, לפני סוף הגירוש הגדול, כאשר גורשו 100,000 יהודים בטרבלינקה, והשיר הזה, כצנלסון בעצמו קרא לו שיר הכללה, איפה שהוא מקלל את כל העם הגרמני, ומנבא את סופו. המאמר הזה, לדעתי,
ב-2018, בפעם הראשונה שאני יודע, מחדש מחקר על שירה שפורסמה בגטו ורשה, על פי כתבי יד אותנטיים. ואני, כשנכנסתי לאקדמיה עדו, ששם הוא מופיע ביידיש, יש לי זכות להמליץ על מאמרים בתחום שלי, המלצתי עליו בחום. ואני יודע, כשממליצים על מאמר באקדמיה עדו, זה מעלה את אחוזי הצפייה של המאמר. אני חושב שזה די מוקדם שאנחנו נקרא אותו, א', כי הוא ארוך, וב', כי זוהי שפה של מחקר ביידיש מאוד מוקפדת, מאוד ברורה, ואני מקווה שפעם נוכל להגיע אולי בסוף השנה, לקרוא לדוגמה ביידיש מאמר מחקר, וזה יהיה המאמר הזה. אני חוזר לעניינים שלנו. דבר ראשון, אמרנו הפינה של פתגם או אמירה ביידיש. לפני שהתחלנו אמרתי שאני ארצה לדבר על פתגם, על אמירה, וכמו תמיד אני אבקש שתרשמו אותה, אני מכתיב דבר קצר, ואז ננתח את הלשון שלה וגם את המשמעות. אחרי זה אנחנו חוזרים למנדל למוכר ספרים, כי ההמשך הוא לדעתי גם מעניין וגם כדי לסיים את המאמר בפעמיים אולי. אז הפתגם הוא כזה, אם יש לכם נייר ועיפרון, אז בבקשה לרשום. Gott is a Vater. Gott is a Vater. פסיק. אויב גיט. אני חוזר. Gott is a Vater, אויב גיט. נישט. מכה בעברית. אויב גיט נישט. מכה, פסיק, גיט, בלוטר. אני חוזר. Gott is a Vater. פסיק. אויב גיט נישט. מכה, פסיק, קומה. גיט בלוטר. ונזכרתי בעברית, בלוטר זה שלפוחית. על האור, כן? איזו התנפחות קטנה עם מים בפנים. עכשיו, מי רוצה לתרגם באופן עצמאי לפני שנכנסים לדיון? יהודית? אני היום עם הטלפון הסלולרי שלי, אז זה מאוד לא נוח. אוקיי. אני אנסה. אלוהים הוא לא אבא. לא, Gott is a Vater. אלוהים הוא אבא, סליחה. אלוהים הוא אבא. אם הוא לא נותן מכה, הוא נותן שלפוחית. אוקיי. מישהו... כן, בסדר. אם הוא לא מכה, הוא צורף. אולי אם הוא לא מכה... רגע. קודם התרגום. עכשיו את רוצה לפרש? לא, שמישהו אחר יפרש. מישהו רוצה לנסות לפרש? כי זה הפירוש הוא קצת מסובך. מבלי, אפילו שהמילים ברורות, נדמה לי, ואולי יהיה לנו חילוקי דעות איך לפרש. כן. זה לא תמונה הכי מחמיאה של גוט, כן? כי או שהוא נותן
מכה כמו, אני יודע, איזו קטסטרופה, כמו מכות מצרים, נכון, אין פצעים. אין הרבה מה לבחור פה. כן. אני לא אמרתי שזאת אמירה חיובית. אני רק מנסה להבין מה אומר הפתגם. אז מה אומר הפתגם? נראה לי שזה סוג של חוסך שבטו שונא בנו. גם זאת אפשרות, אבל אנחנו עוד נחלוק על זה. מי אמר את זה? נראה לי שפרויד שלח אליי את הנית, שאמרתי, God is נית הפוטר. אוקיי. מישהו רוצה לנסות להסביר לא חלקים של האמרה, אלא את כל האמרה? לא לתרגם, תרגמנו. השאלה, מה קורה שם? בלה פה? כן, כן. בלה, תנסי. אז זה מה שאמרתי, אני רואה בזה, אלוהים, אם הוא לא נותן מכה, אז אתה תסבול יותר, תעיסו לך שלפוחיות. מה יותר חזק, שלפוחית או מכה? מה יותר כואב? מהניסיון שלי של... לא. אנחנו ברמה הלשונית. המכה והבלוטר, כשאת שוקלת את הסמנטיקה של התחום הסמנטי, מה זה מכה ביידיש, ומה זה בלוטר, מה יותר כבד? שואל אותך, בלה. כן, אני מנסה לחשוב, אני לא יודעת, אני לא... שניהם כבדים, שניהם כואבים. כן. אם הוא לא... הוא בקיצור, הוא מעניש, כמו ששלי אמר, הוא מעניש אותך anyway. לא, עוד לא לפרש, קודם חייבים לדעת את ההבדל בין מכה לבלוטר. שלי, מה אתה אומר? מה יותר כבד? המכה זה תופעה כללית שמשפיעה על הרבה אנשים. כל מי שנמצא בכלל בסביבה, כשלפוחית זה עניין אישי, כן? זה השלפוחית הפרטית שלך. אז מה יותר כבד? המכה, כי זה משפיע על הרבה יותר אנשים. אז אני מסכים, ואז יוצא שהפתגם אומר ככה, אלוהים הוא אבא, זאת אומרת, זה דבר חיובי, כן? אם הוא לא נותן מכה, אם הוא לא נותן מכה, deadly blow, הוא נותן שלפוחית. מה זה? מסופח. כמו שאמרת את זה, אז הוא ייתן לך, אם הוא לא ייתן מכה גדולה, הוא ייתן לך משהו קטן. אז איך זה קשור לזה שגות is a photo? לאבא שלי הפרטי זה מאוד התאים, כן? למה? למה? תסבירי. תמיד חיכה לי איזשהו עונש בפינה, גדול או קטן, לא משנה. לא, אבל פה מדובר בזה שהאמירה הראשונה קובעת את ההקשר של הפתגם. אלוהים הוא אבא. זאת אומרת, לא כתוב שהוא לא אבא, להפך, הוא אבא, ואנחנו מניחים שאבא, אפילו כמו בתפילה הנוצרית וכמו אצל יהודים, הוא חיובי, הוא רוצה את טובת הבן או הבת. עכשיו, אבל מיד אחרי זה אומרים, אוי ברגית נישט המכה, זאת אומרת, שאלוהים האבא יכול לתת לך מכה רצינית, כן? זאת אומרת שמיד יש פה אמירה צינית. הוא אמנם אבא, אבל הוא מסוגל לתת לך deadly blow. ואחר כך אומרים, אם הוא לא עושה את זה, אז הוא נותן לך איזו שלפוחית קטנה. אז מהאמירה הצינית, יורדים לאיזה עונש קטן יותר. זאת אומרת, הציניות כאילו נמחקת, וזה שאלוהים הוא אבא, יותר מסתדר עם השלפוחית. זאת אומרת, הוא מרחם עליך. אמנם, בדרך כלל, כך אני מבין, בדרך כלל אלוהים לא מרחם על בני האדם, והוא נותן להם צרות צרורות וקטסטרופות, כמו שלי אומר, אבל לפעמים הוא מרחם עליהם, אז הוא נותן להם רק... זאת אומרת, אלוהים הוא אבא נורא חמור, לא סולח, כן?
וכולי. מסכימים עם ההסבר? כן, או שלמישהו יש הסבר אחר, כן? כן, אבל לא אהבנו, נגיד ככה. לא אמרתי שצריך לאהוב. באמירות ביידיש, הדברים יכולים להיות קשים. גם מסוכסכים עם המושג של אלוהים, והם יכולים להיות גם התרסה כלפי שמיים. אתן לך עוד דוגמה של אמירה כזאת, של התרסה כלפי שמיים. זה הולך ככה. גות, תרשמו, כי אנחנו עוסקים בלשון, אז בינתיים תלמדו אולי מילים, כן? גות. אני מנסה להיזכר את הניסוח, כי האמירות האלה תמיד יש להן ניסוח מדויק, כן? גות. גות קומה. מזו, מזל, גות קומה. מזו, ווס, דו, זיצט, שאתה יושב. מזו, ווס, דו, זיצט, צדיק סמכתת, אתה יושב. מזו, ווס, דו, זיצט, אין די הויכה, גבוה, אין די הויכה פנסטר. גות, קומה, מזו, ווס, דו, זיצט, אין די הויכה פנסטר. קומה. עוד מעט נמשיך. אלוהים, מזל שאתה יושב בחלונות הגבוהים. כן. במקורות שלנו אלוהים יושב בערבות. ערבות זה הרקיע השביעי, כן? יש 7 רקיעים, ואלוהים יושב ברקיע השביעי. זאת אומרת, בחלונות הגבוהים ביותר. גות, מזו, ווס, דו, זיץ, אין די הויכה פנסטר. קומה, anders wollten mir dir zerbrochen, alle שויבן. שויבן זה הזכוכיות של החלון. שויבן. פעם אחרונה אני חוזר על הכל. גות, קומה, מזו, ווס, דו, זיצט, אין די הויכה פנסטר. קומה, anders wollten mir dir zerbrochen alle Fenster. שויבן. מה? שויבן, המילה האחרונה. סליחה, אלה שויבן. טעיתי. אלה שויבן. מי רוצה לתרגם? רגע, מה זה שויבן עוד הפעם בבקשה? זכוכיות של חלונות, כן? הזכוכיות שבתוך החלונות. כן, מה? מי רוצה לתרגם? אלוהים, אתה יושב בחלונות גבוהים. מה זה אמר? רגע, מזל. נו, מה? אלוהים, מזל שאתה יושב בחלונות גבוהים, אחרת היינו שוברים לך את הזכוכיות. את כל הזכוכיות.
כל הזכוכיות, כן. כל הזכוכיות של החלום, שזוהי גם סוג של התרסה כלפי שמיים. כן? ושוב, חוסר שביעות רצון עם ניהול העולם על ידי אלוהים, שאנחנו סובלים בו ולא אכפת. הוא קצת הומוריסטי כמובן, אבל הוא גם מבטא איזה יחס של אינטימיות בין יהודים אולי חילוניים, לא כל כך מאמינים, כן? אבל עדיין ששומרים על איזה זיקה לעולם המטאפיזי שמעבר לקיום האנושי. יש למישהו שאלה לגבי הכתיב של איזה מילים שם? אני לא רוצה להיכנס, לבדוק, כי זה ייקח לנו זמן. כן, אנה, מה אמרת? כן, שויבן, אני שכחתי. שין וו יוד. שין וו יוד. יוד, בית נון סופית. שויבן. אוקיי? כן. האם חדווה איתנו? היא יכולה לדבר? אני לא מצליחה, מצטערת. מצליחה מצוין. עכשיו שומעים אותך. רגע, זהו. הלו? שומעים. שומעים. שומעים את חדווה? כן. שלום. היי. שלום. כן. מה שם המשפחה שלך? השם משפחה שלי זה תלם, שהוברט מטננבאום, ובמקור אני ויינטראוב. כן, אבל כיום שמך חדווה? אני תלם, חדווה תלם. תף למד מם. כף למד מם. תף למד מם, תלם. תף למד. שורה בשדה. התלמים, השורות יש בשדה. אוקיי, איפה את, אמרו לי שאת סטודנטית, איפה את לומדת? אני לא סטודנטית. אני כרגע רוצה ללמוד יידיש, זה מה שביקשתי. אוקיי, אז תרשי לי גם, מכיוון שזה באמצע השיעור, אני אגיד את זה בקצרה, ביקשתי שתטלפני אליי, כדי לעודד אותך כן להצטרף בשיעור ה-20, זה אפשרי. אני רק רוצה בקיצור להגיד, שיש ביוטיוב כמעט כל השיעורים שלנו עד עכשיו, אז אם יהיה לך זמן, כל שיעור זה שעה וחצי, כן? אז יש לך 30 שעות בערך לשמוע. להדביק. זה יוכל לעזור לך. אנחנו מתחילים בשיעור הראשון, והשני מן האלף בית. וזה לא משנה אם את יודעת יידיש מהבית, אני יוצא מההנחה בקורס הזה, שאף אחד לא יודע כלום, כולל אני. זה מצוין. אני מתחיל מהבסיס, וככה אנחנו מתקדמים לאט לאט. אנחנו עוברים עכשיו לעיסוק העיקרי שלנו, שזה קריאה בהקדמת מנדל למויכר ספורים ביידיש. יופי. כולכם רואים את הטקסט? אנחנו... רואים, אתה מעלה לנו אותו? כן. אפשר? כן. אנחנו בעמוד השלישי, בפרגרף האחרון, נדמה לי 5 השורות האחרונות של העמוד השלישי. אני אתן הקדמה קצרצרה למה אנחנו נכנסים פה, בהמשך, ואני רוצה להגיד שסוף סוף מנדלה מגיע אחרי כל הדיגרסיות שלו לגבי איך יהודים מתנהגים כאשר הם פוגשים לראשונה זה את זה, ומכיוון שהקורא פוגש לראשונה את מנדלה למויכר ספורים, אז הוא נכנס לזה בארוכה, כמעט 3 עמודים. מפה, ממה שאנחנו נמשיך לקרוא עכשיו, הוא מתחיל להציג את עצמו כמי שמוכר ספרים. והוא למעשה בונה את המבוא הזה על פי הכותרת. מישהו רוצה להזכיר לנו את הכותרת? הקדומס מנדלה למויכר ספורים.
הלאה. אני לא זוכרת בעל פה. לא בעל פה, תסתכלו על הטקסט, על הכותרת כולה. אפרים, אתה יכול להחזיר את זה להתחלה? ממש להתחלה, כן. כן. הקדומס מנדל למויכר ספורים, בישס sein Aroisfor in der Welt mit eigene zum ersten Mal abgedruckte Mainzes. אוקיי, זאת אומרת, אחרי אנחנו חוזרים לעמוד 3, לפרגרף האחרון. אחרי שהוא הציג מי זה מנדלה, הרי הוא פוגש לראשונה היהודים הקוראים שלו, אז הוא עשה דיגרסיה של כמעט 3 עמודים. עכשיו הוא מגיע לדבר עליו כמוכר ספרים. לפני שאנחנו קוראים, במאה ה-19 היו כמה שיטות. לא היה אינטרנט, לא היו חנויות ספרים בעיירות, איך הפיצו ספרים. והפצת ספרים ביהודים זה לא דבר חדש. מאז שקיים הדפוס מהמאה ה-16, הרי באיזושהי צורה הספרים היו צריכים להגיע לקוראים. במאה ה-19, עד כמה שאני יודע, ואני לא מומחה לעניין של הפצת הספרים, אני מציע לכם לקרוא את המחקרים של פרופסור נתן כהן, הוא עוסק בעניין הזה במאה ה-19, וגם, שכחתי את שמה, מי שכתבה מחקר מאוד מעניין על נשים קוראות במאה ה-19, והיא מזכירה שם, כתבה 2 ספרים, והיא מזכירה שם הרבה את מנדל למוכר ספרים, שם מדובר על שיטות הפצה של ספרים ביידיש. אני רק יכול להזכיר 2-3 שיטות. אל תשכחו שההקדמה הזאת נכתבה ב-1906, וזה בעצם נוסח מפותח מההקדמה שהתחילה במחצית השנייה של המאה ה-19, כשמנדלה מופיע לראשונה בכתבי שלום יעקב אברמוביץ'. אחת השיטות היא שיטת הפרנומרנטים. מישהו מכיר את השיטה? לא. אוקיי. לא. מחבר במאה ה-19, כן? שבדרך כלל לא היו יהודים בעלי אמצעים, כשכתב ספר ורצה להוציא אותו, אז הוא נתן מודעה בעיתון, והוא ביקש שישלחו לו כסף, אבונמנטים, מי שישלח לו כסף, אלה הפרנומרנטים, כשהוא יוציא את הספר, אז הוא ישלח להם את הספר. זאת אומרת, קודם... זה הדסטארט בעצם. מה? כמו שהיום הדסטארט. אנשים מגייסים תרומות. הדסטארט הפרימיטיבי של המאה ה-19, ויש מחקר מאוד מעניין של ברל קאגן, או ברל כהן, אני לא זוכר איך הוא חותם, יש לו ספר הפרנומרנטים, כן? והוא ממש נותן שם רשימות, איך שהיו מפיצים ספרים. זה דרך אחת. הדרך האחרת, אני מקווה שמבחינה היסטורית היא נכונה, זה מה שמנדלה או אברמוביץ' כותב בשם מנדלה, לקח לו יהודי, כמו שראינו בכותרת, שיוצא לעולם, ובכותרת לא כתוב עם עגלה וסוס, אבל בהקדמה של מנדל למוכר ספרים, הוא הדמות של מוכר הספרים, יוצא עם עגלה וסוס, ונוסע בין עיירות, מעיירה לעיירה, ששם בטח אין חנות ספרים, הוא מגיע לבית הכנסת, שזה המרכז הקהילתי, כמו היום אצל יהודי אמריקה, כן? הוא מגיע לבית הכנסת, מפרק את הסחורה מן העגלה עם הסוס, מפזר את סחורתו על השולחנות בבית הכנסת, וככה מוכר ספרים. במה שאנחנו עומדים עכשיו,
לקרוא, מנדלה מציג את עצמו כמוכר ספרים, ומהי הסחורה שהוא מוכר, אבל הוא משתמש באותה שיטה ספרותית, באותה טכניקה ספרותית, כמו ב2.5 העמודים הראשונים. אם אתם זוכרים, כאשר הוא מתחיל את הקדמתו, ומתחיל במילים מה שמכם, כן? שני יהודים פוגשים אלה את אלה, דבר ראשון, שואלים מה שמכם. אז פה הוא אומר, אני סוחר ספרים, ואני מתנהג כמו ונותן עוד כמה דוגמאות לגבי מה שמכם, איך פוגשים שני יהודים, הוא נותן דוגמאות איך יהודים נפגשים. פה הוא ייתן דוגמאות איך יהודי מוכר את הספרים שלו. מי הראשון שמוכן לקרוא? בלה בסוף. טוב, אז אני אתחיל את הפסקה הראשונה, שפסקה האחרונה של העמוד השלישי, בסדר? אתה תגיד איך זה מתחיל ואני אגיד לך אם זה זה. כן. Handeln handel ich, wir kurz min on, mit Sforim. Ich ob... תראו, רגע, אוקיי. יש לנו משפט, כן? לסחור, סוחר אני, כמו שאתם רואים, בספרים. ויר קוק תמיכון צריך תרגום יותר מדויק. כמו שאתם... רגע, מהו הפועל? און קוקן. און קוקן, מה זה און קוקן? אני לא יודע בדיוק. אוקיי, מי יכול להציע מה זה און קוקן? און קוקן, To look. to look. S. To look לא, at. קוקן זה... מה זה און קוקן? יש פה פרפיקס. Anschauen. רגע, אפרים, תנהל את העסק, שירימו אצבע, אל תדברו כולכם בבת אחת. כן, אז מה אתם אומרים? קוקן זה באמת לראות און קוקן, מה אתם אומרים? לפי התור. כן. לפי הטכניקה שניסיתי ללמד אתכם, לצרף משמעות של פרפיקס לפועל העיקרי. מה אמרנו? זה המשמעות של און כפרפיקס, אם אתם זוכרים. על? על, און זה באנגלית זה על, מה זה און ביידיש? תנסו לקחת, למשל און שרייבן, מה זה? שרייבן זה לכתוב, אבל מה זה און שרייבן? On schreiben, przepisać, to... לרשום. To write again. להעתיק. לא again, לא. Write down. אני בכלל, תראו, I make you suffer on purpose, מכיוון שאת האון הזה נפגוש אותו הרבה, מה זה און שרייבן? תראו, אם אני אומר, איך שרייב הבוך, אני כותב ספר. כמה כתבתי, אני לא אומר. אולי אני מתכונן לכתוב. מי אמר שאני כותב? ממש. אבל אם אני אומר, איך הוב אונגשריבן הבוך, מה אני אומר? שאני כתבתי. זאת אומרת, אם זה ספר, זה שכתבתי הרבה. האון, זה מה שאומרים באנגלית, profusely, לעשות פעולה הרבה. און קוקן? זה לבחון אולי? לא לבחון. מבחינת להסתכל הרבה? כן, להסתכל הרבה. לבחון זה כבר דרגה יותר גבוהה. און קוקן זה to stare at. כן? to stare at. אז אומר מנדלה, כן, יחנדל מספורים, ויר קוקט מיכון. אתם מסתכלים עליי, אולי אתם לא יודעים שאני סוחר, אולי אני לא רואה ככזה. הוויר קוקט מיכון זה כאילו רמז, כאילו הוא אומר, טוב, בסדר, אולי אני לא נראה כמי שמוכר ספרים, אבל כן, איך שאתם רואים אותי, איך שאני נראה, אני מוכר ספרים. אוקיי, אפרים, תקרא עוד פעם את המשפט.
Handeln handel ich, wir guckt mich on, mit ספורים. אוקיי. האוויר קוקט מיכון הזה, יש לו איזה רמז שלא כתוב. אולי אתם לא חושבים שאני נראה כמו סוחר ספרים, אבל אני סוחר ספרים. המשפט הבא. רגע אחד, יש לי שאלה. תמיד אשמח על שאלות. כן. אני מסתכלת במה שכתבנו על הפרפיקסים, אז יש לי פה און, שזה בלי. לא. ארץ שטיינר און זה. און כמילת יחס, זה בלי. לא כפרפיקס. אוקיי, סליחה. רגע, אבל השאלה שלך עוזר לי להזכיר לכם. מילה כשלעצמה אין לה תמיד משמעות קבועה, תלוי מקומה במשפט. אם היא פרפיקס, יש לה משמעות אחת, הרבה. אם היא מילת יחס, איך אומרים באנגלית מילת יחס? איך? preposition. אם זה preposition, יש לה משמעות אחרת. וחשוב לי להדגיש את זה, רבותיי, כי אתם רגילים, או אנחנו רגילים, לראות מילה ומיד לחשוב שיש לה משמעות אחת. אף פעם לא. תמיד זה תלוי במקומה במשפט, בפונקציה הדקדוקית שלה, כן? זה לא אחד לאחד, זה לא מילון, כן? אוקיי. אז שאלת המשך, אפשר לומר, על אונקוגן אפשר לומר להתבונן? להתבונן הרבה, לא סתם להתבונן. לבהות? לא. איך? לבהות? לא שמעתי. לבהות. בהי, לבהות. לראות? לא, לבהות. בהייה. לבהות. כן. לבהות זה יותר טוב. אבל לבהות, אם המתרגם יתרגם אונקוק בלבהות, הוא קצת יהיה טרדיטורי. המתרגם הוא בוגד. מכיוון שאונקוקן יכול להיות לבהות, אבל כאן מנדלה יותר מתון. איך שאתם רואים אותי, אולי אני לא נראה, אבל אני כזה. לבהות זה כבר החלטה תרגומית יותר החלטית. אני אישית לא הייתי מתרגם לבהות, אם כי זו המשמעות. אני הייתי מתרגם כפי שאתם, לא יודע, הייתי מחפש מילה יותר ניטרלית. ובכל זאת, שמשמעותה יהיה כפי שאתם קולטים אותי, לא יודע, כן? או רואים אותי אחרי שאתם מסתכלים עליה, לא יודע. וזה הקושי של תרגום. אף פעם תרגום לא יכול למסור את כל המשמעות. תמיד בתרגומים אנחנו חייבים לעשות ויתורים. בשירה עוד יותר ויתורים. ובפרוזה לפעמים גם. אוקיי. כן, דווקא לי נראה שהוא כתב, לסחור סוחר אני, כמו שאתם רואים, בספרים. הכוונה היא, ברור עליי, רואים עליי, שאני סוחר ספרים ולא סוחר עצים ולא סוחר פרוות. יפה. אני חולק על הפירוש הזה, הוא לגיטימי, אם היית מתרגם, אני לא הייתי מתנגד, הייתי מקבל את זה כקורא, אבל המילה אונקוק. אוקיי. תראו, זה הרגע שאני צריך לשבח, להלל, לקלס, ויש עוד מילה? כן? ולשיר, מילון הלל, לפאר, כן? את המילון של יודלמרק. דיברנו עליו כבר פעם או פעמיים, נכון? כן. או לא? דיברנו, כן. אמרנו שהמילון הזה, הפרויקט המקורי, היה 12 כרכים, מא' עד ת'.
למעשה יצאו רק 4 כרכים, רק האות א'. ובכל זאת, אני משבח, מפאר ומקלס אותו. למה? זה אני לא זוכר אם אמרתי לכם. קודם כל, האם אמרתי או לא, למה אות א' צריך 4 כרכים ביידיש? מישהו יכול להציע תשובה על זה? בגלל כל הפרפיקסים שמתחילים באות א'. יפה, אמרנו את זה. יש לנו אופ, ויש לנו איבר, והגונטר, והרויף, ומה עוד? און. ואון, כן, ואון, ואויס, וכו'. למה אני רוצה לשבח? אילו היה לנו ברגע זה, הוא עומד פה מאחוריי, כן? 4 כרכים. אילו היה לנו לפנינו אפשרות לפתוח את המילון הזה, היינו מסתכלים על המילה אונקוקן. ואני בטוח שיודלמרק, על סמך כל מה 233 מלומדים מתנדבים אספו בשבילו בקרטסות של המילה און, מספרים וכתבי יד, אני בטוח שיודלמרק ביחד עם העורך השני יופי, אבל מרק הוא העורך העיקרי, נותן למילה און, אונקוקן, אני מנחש 5 מובנים שונים ביידיש, על פי התפקוד של המילה אונקוקן במשפטים וטקסטים שונים. אולי הגיע הרגע, אני לא יודע, שמישהו מכם יזכה בפיס, ואז אני מוכן למכור לו את 4 הכרכים ב1,000 שקל. לא, אפשר להוריד אותם באינטרנט, יש לי אותם ואני משתמשת בהם המון. נהדר. אז בבקשה תקראו הרגע ותגידו לי, באונקוקן, מה קורה? זה באינטרנט, ויש לי בעיה עם האינטרנט עכשיו. אפרים, אתה יכול? רגע, יש לי את זה גם במחשב, סליחה. אוקיי. תכף אני אגיד לך כמה בדיוק. כן. תמשיכו, זה ייקח לי קצת זמן. אוקיי. במילון של מדם, זה מצרפתית, כתוב אונקוקן, look at, contemplate, consider, visit, משהו כזה. בסדר. כן. תראו, הבעיה של מילונים כאלה, שהם בדרך כלל מתרגמים מילה במילה, או בכמה מילים, אבל אצל יודלמרק יש לנו ציטוטים. זאת אומרת, יש לה המשמעות פלוס המקור של משפט שלם, ובזה זהו מילון שאין לו דבר דומה ביידיש, והוא עוזר לנו להבין את שינוי המשמעות של אותה מילה בקונטקסטים שונים. אז עד ש... כן. מי מחפשת? יהודית מחפשת? כן. אוקיי. אני משתמשת בו המון. הוא גם... אני משתמשת בו הרבה, אמנם זה מפחיד שזה הכל ביידיש, אבל זה לא מצחיק, זה רק עוזר להבין יידיש יותר. ההסברים שלו כתובים בצורה מאוד מאוד ברורה. נכון. רגע, יש לי פה בעיה היום עם המחשב. אוקיי, אז בינתיים אפרים, המשפט הבא. אוקיי. Ich habe übergehabt in mein Leben a Sachmine Parnoses, mich geworfen, widersteiger ist, auf alle Seiten. Bis ich עד פה. עסקתי בחיים שלי בהמון סוגי פרנסות. איברגהת. היה לי המון סוגי, כאילו, איברגהת, התרגום איברהובן התרגום שיש לי הרבה משהו. וגם פה כתוב איברגהת, עסק מיני פרנסות. היה לי בחיים שלי המון סוגי פרנסות, המון סוגי עבודות. נכון. מיך גוורפן, אותי זרקו... לא.
Ich hab mich geworfen. אני בעצמי אני בעצמי נזרקתי? נזרקתי. או זרקתי את עצמי. אני זרקתי עצמי, כן? אוקיי. כי אנחנו מתרגמים קודם כל מילולית. כן, כי הייתי אומר, אם את עצמי הייתי מצפה לזיך, משהו כזה, אבל... נכון, אבל רגע אחד, אתה צודק, אבל ביידיש יש לפעמים שחלקים מובנים של אידיום מושמט. יכוב מיך גבוה... לא, כי לא צריך את הזיך, אגיד לך למה. כי כאן המשפט שהושמט זה יכוב מיך geworfen. אוקיי. לא זיך geworfen, ich hab mich geworfen. אני זרקתי את עצמי. זרקתי את עצמי? הוא הופך את עצמו לאובייקט. כן? אוקיי. wieder Steiger ist auf alle Seiten. אני לא יודע כל כך מה זה שטייגר או שטייגר. אוקיי. זה היה באותו יום לא יכולת לבוא. Ich hab mich geworfen, wieder Steiger ist. מי אומר? לפי הרגיל, לפי המנהג. כפי המנהג או כפי המנהג הוא, in alle Seiten. auf alle Seiten, לכל הצדדים. לכל הצדדים. sich werfen auf alle Seiten. לזרוק עצמך על כל הצדדים. כן? פעם להיות, אני יודע, זבן בחנות, ופעם למכור ארטיקים ברחוב בחוף, וכולי וכולי. כן? אדם שמחפש פרנסות ולא מתמיד באף אחת מהם. יהודית, מצאת את האונקוקן? 9. לא שמעתי? 9. הנה, אני אמרתי 5 כדי לא לטעות, כי חשבתי שיכול להיות יותר. אני אמרתי על 8. אוקיי, אז בואי נראה דוגמה איך יודל מרק עוזר לנו להבין את העושר של השפה. תקראי את הערך לאט. מספר 1. לא, לפני. רגע, לפני... לא, אונקוקן, קוקון, או אונגקוק. הפירוש הראשון, קוקן אביסל, או הפגיך ורפנה בליק. רגע, אז הוא אומר, קוקן אביסל, או הפגיך, להסתכל קצת מהר, ורפנה בליק, לזרוק מבט, כן? זה התרגום המרכזי. כן. 1. מספר 2. זה 1. אוקיי. אז המשמעות הראשונה זה להיות קצת. מספר 2. kriegen an Eindruck, an allgemeine Vorstellung. פורשטלונג. לקבל מושג או תמונה כללית. וכמובן כל אחד הולך ביחד עם ציטוט, אבל לא ניכנס לזה. הלאה, 3. הנה החבר שלנו קוקסך, הלנגרת צייט. הלנגרת צייט. קוק נסח, להסתכל הרבה. זאת אומרת, יש גם להסתכל קצר, לזרוק מבט, וגם להסתכל הרבה. אותה המילה, רק שתלוי במשפט, בקונטקסט. 3 אמרת. 4. מספר 4 זה ספציפי יותר. כתוב סמך עין צדיק, שזה, אני לא יודעת מה הקיצור של זה. דוס ארשטה מול זן ונזיך בקנן. ניתקלה. נקלה. נכון, זאת אומרת... נקלה באמרד נשידה. בדיוק, באמרד נשידה. כשבאים פעם ראשונה לראות את הכלה, החתן, במסגרת של שידוך, זה אונקוקן אקלה. בבדיחה שסיפרתי לכם בפעם שעברה, כאשר בחורה מהפרובינציה בא לעיר לראות את הבחורה מהעיר, יזרגקומן אונקוקן אקלה. 5. עכשיו, לכל אחד מהפירושים האלה יש מובאות מהספרות. ודאי. זה מאוד מעניין. 5. ודאי. זן דר זן. זן דר זן. לראות או דר זן. סוף סוף לתפוס משהו בראייה. לראות סוף סוף משהו.
6. הריינקוקן, הספר. אונקוקן במובן של הריינקוקן. זה אני לא כל... מה הציטוט? רגע, בטריה פה נגמרה לי. הציטוט, קוק ארפורט אמול, און השטיקל אבן עזרא, השטיקל רלב"ג. קוקטון, און קוקן השטיקל אבן עזרא. זאת אומרת, לחטוף מבט בתוך משהו שאבן עזרא כתב. טוב, אני חושב מה שרציתי להוכיח, הוכחתי. כן, שאותה מילה ביידיש, את אמרת 9 מובנים, לא חייבים עכשיו, אנחנו לא בקורס של פילולוגיה, וגם לא בקורס מתקדם של סגנון, אבל עשינו את שלנו, הראינו את העניין. אפרים, אני אשלח קישור להורדה של ה... אוקיי. תודה רבה. אני הבטחתי, אני מספר לכם סוד, אני הבטחתי לשלי, היה לנו התכתבות אישית בינינו לגבי המילה אויפמח. כן, באחד הפגישות שלנו דיברנו על המשמעות של אויפמח. אני הבטחתי לו שכשאתפנה, אני אסתכל במילון, או אבקש שאשתי תסתכל, נצלם לו את האויפמח. אני מניח שגם אויפמח, יש לזה יותר ממשמעות אחת. המסקנה מכל העסק הזה, עם האונקוקן, המסקנה היא, וזה גם מפתיע אותי אף על פי שאני יודע את זה, אבל לעולם לא ניסחתי את זה, ששפת יידיש היא כל כך גמישה, שבמשך כ-748 שנה שהיא בכתובים, כן? שלא ידבר על 1000 שנה כמדוברת, היא שפה כל כך גמישה, שמילון כמו יודלמרק חושף את העושר בשימוש שעושים בשפה, אפילו עם אותה מילה, כן? מבלי לבגוד במשמעות הבסיסית, אלא זה שימוש אלסטי, כן? בשפה לאורך מאות בשנים. אוקיי, מי רוצה לקרוא הלאה? חדווה, אולי תנסי. אמצע משפט. כן, באמצע משפט. זה אמצע משפט, כן. אני סיימתי וידרשטייגר איז auf alle Seiten. אז מיינס. אני חושבת שאפרים צריך להמשיך, כי זה אמצע משפט. כן. בסדר, אני מתנצל, שכחתי שזה באמצע המשפט. תמשיך עד סוף המשפט. אוקיי, יש שם פסיק, אז אני אתחיל מההתחלה ותכף נמשיך. Ich habe übergehört in mein Leben als Sachmine Parnassus, mich geworfen, widersteiger ist auf alle Seiten. Bis ich habe... למה הוא אומר, mich geworfen, widersteiger ist? זרקתי עצמי כמנהג, או כרגיל, או כפי שנהוג. כן, auf alle Seiten. bis ich habe לסוף... רגע, אפרים, אני שואל, למה הוא אומר, זרקתי עצמי על כל הצדדים כנהוג? מנדלה לא אומר מילים מיותרות. יש... קצת באירוניה כנראה, כלומר הוא גם יודע שאנשים עוסקים בכל מיני פרנסות, זה הרי, הוא כבר אמר שהוא עסק בהמון סוגי פרנסות, כרגיל, נזרק לכל הכיוונים, לכל הצדדים. אבל מה פירוש כרגיל? הוא לא מדבר לגבי עצמו. כרגיל אצל יהודים. בדיוק. הרי ראינו שהוא כל הזמן מדבר מה שיהודים עושים. אני מבין את הטקסט כרגיל אצל יהודים. ועוד מעט הוא ייתן דוגמאות על עוד דברים שקורים אצל יהודים. הלאה, תגמור את המשפט. Widersteiger ist auf alle Seiten, bis ich ob לסוף המח gegeben mit der Hand. עצמו, אוקיי. ארגום. bis ich ob לסוף המח gegeben mit der Hand, עד שבסופו של דבר
המאג גבל לדעתי זה ביטוי, המאג גבל מידרהנד, כאילו, עשיתי עם היד, אבל הכוונה התייצבתי, החלטתי, נעצרתי, משהו כזה. תראה לנו את התנועה, איך הוא עשה עם היד. המאג גבל? לא יודע. אתה יהודי או לא? מה קורה פה? אני לא יודע מה זה אומר. אבל איך שאני מבין את זה, כן? אנחנו נבין את זה עוד יותר טוב, אם תמשיך עוד קצת. אוקיי, ביזך או לסוף המאג גבל מידרהנד. הלאה? In dreher der Rhein. In dreher der Rhein, die eine Parnassus. פה, in dreher der Rhein. המאג מידרהנד, לעשות כמו שאתה אומר עם היד. הוא עשה איזו תנועה. עכשיו, התנועה מלווה במילים, in dreher der Rhein, מה שאנחנו אומרים בעברית לעזאזל. זה אני מניח שהוא אמר, כן? המאג מידרהנד, לעשות משהו עם היד, ג'סטה. כן? פעם מישהו כתב עבודת גמר על ג'סטות בספרות יידיש, כן? היהודים גם מדברים עם הידיים. אתם מכירים את הסיפור ששני יהודים נסעו באונייה, והאונייה טבעה, והם ניצלו, והגיעו לאי, ושם ניצלו. למה? רק שני היהודים, כל היתר טבעו. למה? לא מכירים את הבדיחה? לא. הם לא טבעו, מכיוון שיהודים מדברים עם הידיים, אז הם כל הזמן עם הידיים, אז הם בעצם שחו והגיעו לאי בודד. אוקיי. המאג מידרהנד, כן, אוקיי. כן, רק יש לי שאלה, למה דררד כתוב עם הפסיק שם אחרי רייש? יפה. אני כל כך שמח כשאתם שואלים שאלות, ועוד יותר שמח אם אני יודע לענות, ואני יודע לענות. עם דררד, כן? כן. אתם זוכרים את הסיפור על המצבה בלונדון, גיי אין דררד? איך כותבים את זה? אין דררד, דלת ריש, גרש, עין ריש דלת. זוהי קונטרקציה כדי להפוך שתי מילים למילה אחת, אבל כאשר ביידיש הופכים שתי מילים למילה אחת ולא משמיטים אף אות, אז לא צריך גרש. אבל כאשר עושים קונטרקציה והמילה הראשונה מקוצצת, נופלת אות, אז שמים גרש. היה צריך להיות כתוב, in der Erd, לתוך האדמה. מכיוון שהעין נפלה, העין של הארטיקל, כן, די שהופך לדר אחרי מילת יחס, in der Erd, אז דלת ריש גרש ארד. כן, הוא אמר לעזאזל, לתוך האדמה. הוא התייאש. In der Erd rein die alle Parnassus. אוקיי, ומשפט אחרון בפסקה. ונמיך גידומן צודסו. כל הפרנסות האלה, נמאס לו, שילכו להם לעזאזל, כן, ואז... כן, ונמיך גידומן צודספורים. ונדרבאי תקי... רגע. אוקיי. ונמיך גנומן צודספורים. מה חסר פה, אפרים? לא, כאילו, אותי לקחו, הייתי אומר מן... לא, זה מה שמטה אותך. הוא זרק את ההוב, ונהוב מרגנומן צודספורים. הוא השמיט את ההוב. נכון. בדיבור אפשר לעשות דברים כאלה. הרי מנדלה פה מדבר עם הקורא. הוא לא כותב ספרותית בשביל הקורא. הוא משוחח, זה מין מונולוג, ולכן מותר לו להשמיט ונהוב מרגנומן צודספורים. תרגום, מה זה הוב מרגנומן צודספורים? אני יודע שזה לא פשוט. זה נראה פשוט.
בצורה מילולית הייתי אומר, נלקחתי אל הספרים. לא, מכיוון שהוב נרגנומן, אוקיי. אני עשיתי משהו. אתה אומר, נלקחתי זה כמישהו עשה לו משהו. ונהוב נרגנומן zu ספרים. הביטוי גנומן, איך נם מיך, בזמן הווה, איך נם מיך zu die ספרים, הפועל איך נם מיך, מאוד אידיומטי ביידיש. כשאדם מתמסר לאיזה עניין. Ich hab mich genommen zu ספרים, היינו אומרים, הקדשתי עצמי לעסוק בספרים. אני כל כולי נרתמתי לעסוק בספרים. Ich hab mich genommen, אתן לכם משפט. בחור התאהב בבחורה, שהאבא שלה, הבחור לא מצא חן בעיניו. Der Tate hat sich genommen zu ihm, האבא התלבש עליו, כדי שיעזוב את ביתו. sich nehmen zu יש לו ודאי, אבל אין לנו פה יולמרק, כי יש לנו רק אות א'. sich nehmen zu זה גם להתלבש על מישהו, ופה אולי הוא התלבש על הספרים. כן? הוא לקח את זה כעניין אישי שלו. אני חייב להגיד לכם שכשאני חייב להסביר לכם את האידיומים האלה, גם אני מתפעל על העשירות של השפה. נמז זה לקחת. נכון. הוב מיך גנומן, זה כמו הוב זיך גנומן. לקחתי את עצמי אל הספרים, זאת אומרת, הצמדתי את עצמי, התלבשתי עליהם. כן. זהו. גמרנו את המשפט? לא. עדיין לא. לא. בחרת את המשפט הכי ארוך עד היום. כן. Und mich genommen zu den Sforim und dabei Tage bin ich bis heint geblieben. אוקיי, תרגום. זהו, יהיה לי קצת קשה לתרגם במילולית, כאילו אני מבין, ועד היום ככה נשארתי, כלומר, אבל דרביי... עכשיו מילולית. דרביי זה בעצם כמו קונטרקציה by there או by them, ואצל זה, בעניין הזה, bin ich bis heint geblieben, נשארתי עד היום. בסדר? ובינתיים, דווקא, טאקה זה יותר דווקא, עד היום נשארתי, נכון? לא דווקא. טאקה, כאן אנה תעזור לנו. האם בא מפולנית טאקה? כן, טקיה. מה זה טאקה בפולנית? מה זה טקה עם פולנית? זה טקיה, no, in this way, Indeed. Indeed. לא ended, אלא indeed. אמנם, באמת. כן? כן. אז כאן, הטאקה יש כנראה גם כל מיני אפשרויות. כאן זה מתפקד אמנם. למשל, takie shoes, takie buty naglań. תגידי באנגלית. And indeed, this, so in English it's so different. אוקיי, אני אתן דוגמה. שני חברים, שאחד חושב שהשני לא חכם. והוא אומר לו ביידיש, du bist טאקי האידיוט. exactly. נכון. זאת אומרת, החלטה סופית. נכון. אז איתם איך אפרים, סוף המשפט הזה עם הטאקה? ביידיש?
Und bin? רגע. Und dabei, Tage, bin ich bis heint geblieben. כן. Und dabei, und bei dem, ואצל הדבר הזה, אני עד היום, אמנם אכן נשארתי. גמרנו את המשפט סוף סוף? כן. כמה זמן יש לנו עוד? רבע שעה. 18 דקות. יופי. מי רוצה, חדווה, אולי את רוצה לקרוא? לא, חדווה עזבה, היא הייתה אמורה חדווה לשאול. עזבה, היא כתבה שהייתה לה מחויבות קודמת, כן. אוקיי. מקווה שלא התייאשה מהאקספרימנט שלנו. מי רוצה לקרוא? אדריאן? רגע, יש שאלות עד עכשיו? לא, הבנתי. אוקיי. heißt der, nicht der, denn, Doch. Doch. Es, doch, oh, heißt doch es, abnim, kann man, הפונים. heißt doch, העברית, פנים, הפונים. כן. הפונים, kann man meinen, als... אין פתחת עד היום, meinen. Als ספרים, ist gar der Wohler. Wie? No. Wohler? Wohler, מסחר? מסחר, עד פה. מה המילה הראשונה לא הבנת שקראת? Haste. Haste dos הפונים. אז ספורי... Does that mean a face? Haste? כן. לא, אל תתרגם עדיין. אני רוצה את המשפט שיהיה ברור. Haste dos הפונים, אז ספורים, is there, מה? גור. is גור. מה עוד? ווילר, דר is ווילר. גור דר ווילר מסחר. מסחר. עכשיו, haste dos. איך אתה תתרגם haste dos? או dos haste. דוח. יש כתוב דוח. haste דוח, סליחה. haste דוח. haste דוח. איך מתרגמים? haste דוח. haste דוח. haste דוח S, כן. Is, well, it means, does it mean? Yeah? איך? Is es wie es ist geschrieben. Das ist, was es meint. It means, כן? יהיה בסדר. haste דוח, הרי. הדוח הזה בעברית אנחנו מתרגמים הרי. זוהי מסקנה, a conclusion, של המשפט הקודם. אם מנדלה מויכר ספורים נשאר במסחר הספרים עד היום, וקודם הוא היה מחליף פרנסה כל הזמן, והספרים הוא לא מחליף כל הזמן, אלא הוא נשאר עד היום בפרנסה הזאת, haste doch es, אם ככה, הרי haste doch, הרי זה אומר שאם קודם הוא היה מחליף פרנסות כל רגע, ועכשיו הוא נשאר רק הרבה זמן בפרנסה אחת, כן, אני כמו בלימוד גמרא, כי הדוח הזה, זוהי מילה בלימוד גמרא, כן? אז אם קודם הוא החליף, ועכשיו הוא נשאר כל הזמן, haste doch es, זאת אומרת, תמשיך. Eponym kann man meinen, dass
Eisdok es apונים. זאת אומרת, אפונים on face value, כפי שנראה, אבל זה לא האמת. Eisdok es apונים, זאת אומרת on face value, כאילו, מה שאומרים בעברית, כאילו. אז ספורים, כאילו זה אומר שספרים is der Woiler Mischer? But מה זה ווילר? וויל זה טוב, טוב, הגון, אם. אז זאת אומרת שאם הוא נשאר ולא עבר לפרנסה אחרת, זאת אומרת שספרים זהו המסחר הטוב, המתאים לו. וויל, אומרים הווילר יינגל, ילד טוב, מישהו שהוא בקונצנזוס של החברה, שזה מתאים, כן? תקרא עוד פעם את המשפט ביידיש, heißt doch es, we were at Masher. Ich wäre reich. לא, ביקשתי שתקרא עוד פעם אותו משפט. Okay. Heißt doch es, Aponym, kann man meinen... כן מניינה, אפשר לחשוב. זאת אומרת, זה לא ככה. אנשים יכולים לחשוב שאם אני הפסקתי לחפש פרנסות ונשארתי הרבה עם הספרים, כן מניינן, אפשר לחשוב. כן? כן מניינן, הלאה. הספרים יזכר דר ווילר משחר. אז אפשר לחשוב, הספורים יסגור, כן? לגמרי, המסחר הטוב. עכשיו אני אשאל את כולכם, יש הבדל ביידיש בין ספורים לבין ביכר? כן. ספורים זה בעברית או יידיש, וביכר זה של ההשכלה. ביכר זה ספרי חול. ספרי חול, ומה זה ספורים? ספרי קודש. זאת אומרת שמנדלה מויכר ספורים פה, כשהוא יצא לעולם מתאובגדרוקטה ספורים, אז מדובר בספרי קודש. אז אולי זה לא הספרים שלו. הוא נראה בהמשך. כן? נראה בהמשך. מי עוד רוצה לקרוא משפט? זה המשפט כולו או... לא, יש עוד שלוש מילים. אז בבקשה, אדריאן, תגמור את המשפט. Ich bin reich. That's all. I was rich. I would be rich. איך זה ביידיש? Ich wäre reich. I would be איך rich. ור רייך. קודם להבין את המילים. לא, קודם להבין את המילים. איך ור רייך. זאת אומרת, אם הספרים, כן, איזה ווילר מסחר, אם הספרים זה מסחר טוב, כן ממיינן אפשר לחשוב איך ור רייך. אפשר לחשוב שספרים זה המסחר הטוב, אני נעשה עשיר. איך ור רייך. ורן, הפועל ורן, להייסות, to become, רייך, עשיר. אצל מנדלה בהקדמה, כן, הוא משתמש, הייתי אומר, בסגנון, ראינו את המילה דוח, בסגנון של גמרא.
אתם תגידו, אם אני נשארתי, כן, בספרים, אז אתם תגידו שעוד מעט אני נעשה עשיר. לא ולא, נראה את ההמשך. מי מוכן? יש לנו עוד כמה דקות? 8. לא שמעתי. 8 דקות. אוקיי. 8 דקות. בבקשה, שלי, תקרא הלאה. Und auf dem Smachwellen Eden, מה זה סמך? אל תשאל עכשיו, תקרא משפט שלם. Und auf dem Smachwellen Eden, רגע. לא לעזור לו, כל אחד מתמודד. רגע, יש לי מילה קשה. לחצנדיק. לחצנדיק, יפה. לחצנדיק, נבך, noch Parnosse, tun sie noch einer dem anderen, einer dem anderen, סליחה, נכון, einer dem anderen, sich wie die Hescheriken, כן. עבורפתון auf das Forum, עד פה. אוקיי, זה אמצע המשפט, אבל בסדר. לא, מה, אתה רוצה לקרוא את כל המשפט, תאבד לגמרי את המשמעות, ויהיה לך הרבה מילים קשות נוספות. אין ספק. השיטה שלי יותר טובה מהשיטה שלכם. נכון. תקרא בבקשה 3 מילים ראשונות. Und auf dem Smachwellen Eden. Und auf dem Smach. לא ידעת מה זה סמך. מי רוצה להסביר לשלי מה זה auf dem Smach? אני בכוונה הכשלתי אתכם. כי אם הייתי אומר רק את המילה סמך, הייתם יותר יודעים. אבל הכנסתי את הביטוי auf dem Smach, ואז בלבלתי אתכם לגמרי. מה זה סמך בעברית? משהו שקשור לסמוך? נכון? כן. מה זה סמך? דבר שאפשר לסמוך עליו, בסיס. בסיס. auf dem Smach, על הבסיס הזה. איזה בסיס? זה שאנשים יכולים לחשוב שאם אני נשארתי בעניין הספרים, אני נעשה עשיר. על הבסיס הזה, של מה שאנשים חושבים, auf dem Smach, תמשיך עוד כמה מילים. ולנידן. אלה חושבים שאני נעשה עשיר, אז הם חושבים ככה, ולנידן, אז יהודים, ולמה? כן. ווס לחנצנדיק. כן. נבך נוח פרנוסה. כן, תמשיך. Tun sie noch einer dem anderen. כן. Sich wie die Hescheriken. כן. עבורפתון auf das Forum. אוקיי. השאלה שלי פה זה בניין ארכיטקטוני של אברהם. ולן זה פועל עזר של זמן עתיד. אבל זה רק פועל עזר. השאלה, זה לא קל, איפה הפועל בכל מה שקראת עכשיו של העתיד? אומר, ולן יידן. זאת אומרת, יהודים יעשו משהו, ולן. מה הם יעשו? תעזרו לשלי ותעזרו לי, כי גם אני מקווה שאני אדע למצוא את הפועל במשפט הארוך הזה. מוסתר היטב. טוין כנראה, לא? כן, איך כתוב טוין? טוין זה. טוין. אבל ול טוין זה לא הולך. כי טוין זה זמן הווה, וול זה פועל עזר של זמן עתיד. צריך לחפש פועל שהוא לא בהווה. אולי אחר כך. אני מחפש ביחד איתכם. הלכתי לאיבוד בו, אני ממש לא מוצא. זה לאט לאט, צריך סבלנות. יש שם עוד פועל?
יש כאן זיך, השאלה למה מחברים אותו. זיך הוא בדרך כלל קשור עם הפועל איכשהו. נכון, אז איזה פועל... טוען זה זיך. לכן טוען זה, אולי? לא, טוען זה זיך, זה זמן הווה, אז זה לא הולך עם ול. טון, הוורפטון. יש שם טון ויש, כן. ול יידן זיכה ורפטון. ול יידן זיכה ורפטון. יהודים יתנפלו, הוורפטון, הם יתנפלו. ויהי שריתן, כמו הרבה, לוקוס, כן? הם יתנפלו כמו הרבה, על מה הם יתנפלו? אויף די ספורם. על הספרים. זאת אומרת, אם יהודים חושבים שאני נעשה עשיר, אז הם יתנפלו על הספרים. הרי גם יהודים מחפשים פרנסה, ואין להם, וביה שטייגר כדוגמה, כשכל היהודים כל הזמן מחפשים, הולכים מפה לשם, מחליפים פרנסות. אז אם הם חושבים שאני אהיה עשיר, זה זיכה ואופטון הם נספורים. הם יתנפלו, ואופטון זה לזרוק. כן? הם יזרקו עצמם, יתנפלו על הספרים. עכשיו אני מבקש תרגיל. ואת התרגיל אני מבקש משלי. כן. אתה תקרא את המשפט, אבל ברגע שתגיע ויידן, אתה תוסיף זיכבופטון לספורים, ואחר כך תמשיך לקרוא. אנחנו מקדימים את המילים האלה. בוא תנסה. Und auf dem Smach wollen Jeden זיכבופטון לספורים, Zichavofton auf die Sforen, schwerig auf jüdische Kinder, זה מה שיעשו היהודים שחושבים. אז שווריך אחים של קינדר, זה מה שכתוב? כן. נשבע אני... מה? כן, יש עוד, אבל... חכה, אני יודע שיש עוד. שווריך אחים של קינדר. אבל איפה אתה קורא שווריך? אתה קורא בהמשך. אני ביקשתי שתקרא בהמשך ליידן, אחרי שאתה מכניס את הסוף אחרי ול. הייתי צריך לחזור. לא הבנת אותי. את מה שדילגתי, בסדר. בדיוק, אז תקרא עוד פעם. Und auf dem Smach wollen Jeden זיכבופטון auf die Sforen, was lechzendik nebach nor parnose. אוקיי, ווס הכוונה, היהודים האלה, יידן ווס, אבל הוא לא חוזר על המילה יידן, ווס, אותם יהודים שיתנפלו על הספרים, למה הם יעשו את זה? ווס, היהודים, ווס לחצנדיק, שהם נחשפים, רוצים מאוד, לחצן זה לרצות מאוד, אותם יהודים שרוצים מאוד, מה הם רוצים מאוד? תמשיך. נבח נוח פרנוסה. רגע. לחצנדיק נבח נוח פרנוסה. אותם יהודים שרוצים מאוד נבח, מסכנים, רוצים מאוד פרנסה. כן? הלאה. Tun sie noch einer dem anderen. Tun sie noch. Tun sie noch. כנראה שהכוונה פה מחכים, עושים, אחד כמו השני. Tun sie noch einer dem anderen. הם מחכים אחד את השני, כי מכיוון שהם מאוד רוצים פרנסה, אז הם מחכים אחד את השני. מה עוד? רגע, אז עברנו את הזורקים את עצמם, אז כבר אמרנו שהם זורקים את עצמם כמו... אז הם מתנפלים על הספרים, מכיוון שהם מחכים אחד את השני, הרי הם רואים שאני עוד מעט אהיה עשיר, אז גם הם מתנפלים על הספרים, ואז מנדלה, אז אני נשבע לכם, אומר מנדלה,
אני נשבע לכם, שאם אותם יהודים חושבים שאני נעשה עשיר, וגם הם יתנפלו על הספרים, אז אני נשבע, אני מודה שהמשפט מסובך, כן? שוורייך, תקרא הלאה את המשפט. שוורייך, יידישע קינדר, אז איך בין היד אן אביון. אוקיי, אז אני נשבע לכם שאני עוסק בספרים, אני יהודי אביון, אני לא מרוויח מזה כלום, אני. ביני חיידן אביון, זה סוף המשפט? כן. נגמר הזמן, סליחה, 7:30. כן, נגמר הזמן. המשפט הזה שקראנו הוא מאוד מסובך, אבל אני מקווה שעל ידי שעם פינצטה הוצאנו חלקים ושמנו במקום המתאים, אפשר להבין אותו יותר. אנחנו יום רביעי ב-6. מרץ השם. מרץ השם, כמו שאומרים. אני מקווה, תנסו בבית לקרוא הלאה, כדי שתהיו מוכנים. אני רוצה ללכת לקראת הסוף של אקדומס מנדלה, יש לנו עוד הרבה טקסטים מעניינים אחרים, אבל זה טקסט חשוב. היום היה שיעור מצוין. אני קודם כל שמח שאתם אומרים את זה, כי זה לא פשוט. אני עושה פה אקספרימנט של שיעור אינטראקטיבי, לשתף אתכם ולזרוק אתכם קצת לים. בינתיים, לפי ההרגשה שלי, זה כדאי ללכת בדרך הזאת, ואם אחד מכם אומר שזה היה שיעור מצוין, אני מקווה שגם האחרים למדו משהו. מסכים. ביום רביעי. גם אני מסכים, תודה. אני מודה לך. להתראות, תודה, זין גזונט. תודה רבה. להתראות. תודה רבה. כל טוב, להתראות.